ויליאם שייקספיר בסונט המאה 38. את נשבעה לי כי דיברה אמת, שקרה לי, אך החרשתי. מן הסתם בל תחשוד בי כי איני יורד אל דקויות הסלף המוסכם. הגם איני צעיר עוד, ומיטב ימי הותרתי מאחור. אינה מכבד אני את מקסם השב, נגפה אמת בפני כזב מוסכם. אך למה לא תודה ברמאות? ולמה זה אחזיק שנותיי בסוד? בסיס האהבה היא הכנות, אך גם הגיל לא עץ שנותיו למנות. על כן שקרה לי ושיקרתי לה, ובכזב ברכה גם מכילה. אשרי האדם אשר ניתן לו להאזין לכל בחירת ליבו, עדי ילבין שערו השחור.